בכבוד הרב. נדבר היום בעזרת השם כמה עניינים שקשורים לחודש אלול. היום בעזרת השם התחלנו לאמירת הסליחות. ידוע מה שכתוב בספרים, שהעניין של אמירת הסליחות זה לא רק הדיבור, יש כאלה שאומרים אמרתי סליחות. לומר סליחות זה לא טוב. סליחות לא אומרים, סליחות מבקשים. אדם שעשה משהו לא טוב לחברו, הוא לא אומר לו סליחה, מבקש ממנו סליחה. לכן, כל אותם אלה שמגיעים לבית הכנסת, ובמקום להביא את הסליחות בכוונת הלב, רק מחפשים, עושים תחרות, זה בקצה של הבית הכנסת הזה, משמיע את קולו, הוא בקצה השני, כל אחד עושים תחרות של קולות ביניהם, זה נקרא צעקות, זה לא נקרא סליחות, ככה מביא הרב עובדיה, שצריך מאוד מאוד להיזהר באמירת הסליחות להגיד את זה, בלב נשבר, כמו שאנחנו אומרים, כמו שאנחנו אומרים בסליחות עצמם, כדלים וכרשים דפקנו דלתיך. זאת אומרת שאמירת הסליחות אנחנו צריכים להרגיש כמו עניים בפתח. התחושה צריכה להיות שאין לנו שום דבר אם לא נבקש את הסליחה מהקדוש ברוך הוא בזמן הזה, אז חלילה מי יודע מתי יהיה לנו עוד הזדמנות. לכן הסליחות צריכים להאמר העיקר בכוונת הלב. ואדם בעיקר צריך לכוון בחודש אלול, בעשרת ימי תשובה, בברכה, ב-18, שאנחנו משיבנו, אבינו, לתורתך, לקרבנו מלכנו לעבודתך, והחזרנו בתשובה שלמה לפניך. האדם צריך לכוון בברכה הזו, בחודש אלול ובעשרת ימי תשובה, יותר מכל השנה. בפרט אדם שיש לו קרובים, שרחוקים מתורה ומצוות, לכוון עליהם בזמן הזה, זה זמן שמקובל לתשובה. ידוע שרבי משה אלשיך, האלשיך הקדוש, שהיה חי בתקופת מרן בית יוסף, בתקופת הארי הקדוש, היה לו בן שיצא לתרבות רעה. לא עלינו, לא עליכם, יצא לתרבות רעה. הארי הקדוש אמר לו, אתה תכוון עליו וברכת השירים אבינו לתורתך, הוא יחזור בתשובה. תתפלל עליו, וכך היה. שיתפלל עליו, באמת חזר בתשובה. כתוב, הגמרא אומרת ששערי תשובה לא ננעלו. שערי תשובה אף פעם לא ננעלים. שנאמר, כתוב, מבטח כל קצווי ארץ וים רחוקים. אומרת הגמרא, מה זה מבטח כל קצווי ארץ וים רחוקים? מה הים הזה, ים, אינו ננעל לעולם. אי אפשר לנעול את הים. כל המבקש לרחוץ בו, רוחץ בו, בכל שעה שהוא רוצה. אי אפשר לסגור את הים. אדם הולך לים באיזה שעה שהוא רוצה, בכל שעות היממה, בכל שעות היום, כל עוד שלא עושים סגרים, אבל בעיקרון הים פתוח. אין אף אחד לא יכול להגביל אותך להתרחץ ולהיכנס לים בכל רגע נתון, בכל שעות היממה, בכל ימות השנה. כך התשובה, בכל שעה שאדם רוצה לעשות תשובה, הוא עושה, והשם יתברך מקבלה. זה הכוח של התשובה. שדומה לים, יש נוסח שהארי הקדוש כותב, שאדם בברכת השיבנו, יש היום סידורים כבר שהדפיסו את זה, שבברכת השיבנו אבינו לתורתך, אדם יגיד, יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו אלוקי אבותינו, שתחתור חתירה מתחת כיסא כבודיך, להחזיר בתשובה שלמה את כל פושעי עמך ישראל, ובכללם תחזיר בתשובה שלמה את פלוני בן פלוני. יגיד את השם שלו, כי היא ממך פשוטה לקבל שווים. ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. בשעה שאדם אומר את זה, זה זמן מסוגן שהקדוש ברוך הוא יקבל את התפילה שלו. חודש אלול, יש כאלה שנוהגים להגיד אחרי תפילת שחרית, אחרי תפילת שחרית להגיד את המזמור לדוד השם, אורי ואישי. זה פרק חפזיים בתהילים. להגיד את המזמור הזה כל יום אחרי תפילת שחרית. האשכנזים נוהגים להגיד את זה, האשכנזים נוהגים את זה אחרי שחרית ואחרי ערבית. המנהג שלנו, אצל הספרדים, זה מקובל להגיד כל השנה. כל השנה אומרים את זה לדוד השם אורי ואישי, בעיקר בחודש אלול. למה? כיוון שבמזמור הזה כתוב לדוד השם אורי ואישי. אומרת הגמרא, אורי זה ראש השנה, ואישי זה יום כיפור. אחר כך כתוב, כי יצפנני בסוכו. זה רמז לחג הסוכות. לכן אומרים את המזמור הזה מראש חודש אלול עד יום או שנה רבה. עד יום השנה הבא. הרי הקדוש כותב שמי שאומר את המזמור הזה, אומר הרי הקדוש, מי שאומר את המזמור הזה מראש חודש אלול ואילך, מובטח לו שיוציא ימיו ושנותיו בטוב ובנעימים. מי שמקפיד להגיד את המזמור הזה. מה זה?
יום חול. גם שבת אומרים. כל השנה. אומר הארי הקדוש, מי שיגיד את זה, יצא זכאי במשפטו. והקדוש ברוך הוא יחתום אותו לחיים טובים ולשלום. כך מובא בשם הארי הקדוש. עוד דבר מובא בספרים, שמי שאומר את זה, מראש חודש אלול עד שמחת תורה, אפילו אם נגזרה עליו, חס ושלום, גזרה רעה, על ידי אמירת המזמור הזה לדוד השם מורה ואישי, יכול לבטל את הגזרה הרעה, ומבטלים מעליו כל גזרות קשות ורעות, וטוב לומר, כל ימות השנה. כך מובא בספרים הקדושים. כל ימות השנה, שהמזמור הזה יש בו הרבה, הרבה מעלות גדולות. חודש אלול, ידוע מה שרמזו דורשי רשומות, אלול זה אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות אלול, שהחודש הזה אדם מתקרב לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מתקרב אל האדם, ככל שאדם מתקרב לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יותר מתקרב אליו. וגם כן אני לדודי ודודי לי, כל ארבע מילים הללו מסיימים באות י', אני לדודי ודודי לי, ארבע פעמים י', זה ארבע פעמים עשר, זה 40, 40 יום שמי ראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, שזה ימים של קרבת אלוקים. גם כתוב בפסוק, ומה לשם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא עושה ברית, ברית מילה לעורלת הלב. כל אדם ואדם יש לו את היצרים שדוחפים אותו חלילה לפעמים לעשות דברים לא טובים, הקדוש ברוך הוא יחתוך את עורלת הלב של האדם. זה רמוז גם כן, ומה לשם לוקחה את לבבך ואת לבב, ראשי תיבות אלול. את לבבך ואת לבב זרעך, גם כן ראשי תיבות אלול, ומזה רומזים שאדם בחודש הזה, של חודש אלול, צריך להשתדל באמירת הסליחות. מה זה? לא שומע. ככה. בחומש דברים, ומה לשם לוקחה את לבבך ואת לבב זרעך. יש עוד רמז בדבר הזה, אנחנו אומרים כל יום, ובא לציון גואל ולשווה פשע ליעקב. ובא לציון גואל ולשווה, וכך את שני המילים הללו, גואל ולשווה, ובא לציון גואל ולשווה, גואל ולשווה, האותיות שבאמצע זה אלו, גואל זה א' ולמד, ולשווה זה ו' ולמד, ויחד זה אלו. מה הקשר בין גואל ולשווה? אז כתוב בספרים הקדושים שהגמרא אומרת שגדולה מעלת הצדקה שמקרבת את הגאולה. על ידי שאדם נותן צדקה, וכמובן חוזר בתשובה, אין ישראל נגאלים אלא בתשובה. כך מובא בגמרא מסכת סנהדרין, וככה הרמב״ם כותב להלכה, שהבטיח להם הקדוש ברוך הוא לישראל שאין נגאלים אלא על ידי תשובה. מה זאת אומרת על ידי תשובה? אם עם ישראל עושים תשובה מאהבת השם, מה טוב ומה נעים? אם לא, הקדוש ברוך הוא יאלץ אותם לעשות תשובה. איך הקדוש ברוך הוא יאלץ אותם לעשות תשובה? אז כתוב, מעמיד להם מלך שגזרותיו קשות כהמן, ועל ידי הפחד שיש להם, חוזרים בתשובה. אז אנחנו לא חלילה מחכים כבר לזמן הזה, שיהיה מלך שיגזור גזרות קשות כהמן, שזה מי יצליח להחזיק מעמד בזה. זה מי יצליח להחזיק מעמד בזה, כולם בפחד. אבל מחכים לחזרה בתשובה של מאהבת השם. גם עוד רמז שמרמזים, כתוב ומשלוח מנות, איש לרעהו ומתנות לאביונים. איש לרעהו ומתנות לאביונים, ראשי תיבות, אלול. גם כן לרמז, אמרנו שמצוות הצדקה, גם היא מקרבת את הגאולה. עוד דבר כתוב לדוד השם אורי ואישי, במזמור הזה שהזכרנו שאורי זה הולך על ראש השנה, ואישי זה הולך על יום הכיפורים, כתוב לולא האמנתי לראות בטוב השם. לולא זה אותיות אלול, לולא האמנתי, גם את ו' למד א', לולא האמנתי לראות בטוב השם, זה הולך על התשובה, שעל ידי שאדם חוזר בתשובה, אני אמר בפסוק, ולבבו יבין ושב ורפל. על ידי שאדם מתבונן בדבר הזה של התשובה, מה שכתוב במדרש, פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפיתחו של אולם, זה הרמז של חודש אלול, שאדם חוזר בתשובה, שאדם מתבונן ולבבו יבין ושב. לבבו יבין זה עניין של בינה. אדם
פותח את השכל שלו, מתבונן לראות איזה חסד השם שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את חודש אלול, שנתעורר בו לתשובה. לכן אלול זה בדיוק אותו גימטריה של המילה בינה. אותו מספר. שניהם זה 67. גימטריה אלול זה אותו גימטריה של בינה. עוד רמז כתוב בזוהר הקדוש. בזוהר הקדוש כתוב על הפסוק, ויהי מקץ 40 יום, ויפתח נוח את חלון התיבה אשר עשה. ויהי מקץ 40 יום, ויפתח נוח, זה כשהיה את המבול, עבר 40 יום מהמבול, נוח פתח את חלון התיבה אשר עשה. אומרים, אומר הזוהר הקדוש, ויהי מקץ 40 יום, אלו 40 יום שמראש השנה עד יום הכיפורים. ויפתח נוח את חלון התיבה, התיבה בגימטריה יום כיפורים. בדיוק, מראש חודש אלול עד יום הכיפורים. אז נוח פתח את התיבה, הכוונה, עניין של התעוררות לתשובה במשך ה-40 יום עד יום הכיפורים, שזה המספר של המילה התיבה, שמספרה יום הכיפורים. עוד דבר כתוב הגמרא אומרת מסכת ברכות, שאדם אסור לו ללכת ברחוב מאחורי אישה. אם אדם רואה אישה, צריך להסתלק לצד, שלא חלילה ייקשל בהירור עבירה. כך כתוב בגמרא, אחורי ארי ולא אחורי אישה. אדם צריך, עדיף לו לאדם, ללכת מאחורי אריה, ולא חלילה להיכשל בהירור עבירה של אישה, שגדול המחטיאו יותר מן ההורגו. החטא יותר חמור, כך כתוב בגמרא. דורשי רשומות אמרו לזה רמז, מה הפירוש אחורי ארי ולא אחורי אישה? אחורי ארי, חודש אב נקרא ארי, המזל של חודש אב, אריה. המזל של חודש אלול זה בתולה. אז עדיף לאדם ללכת אחורי ארי, להזדרז לחזור בתשובה כבר לחודש אלול שמזלו אריה, ולא אחורי אישה, לא להמתין לחודש אלול שמזלו בתולה, שמזלו אישה. אדם יזדרז לחזור בתשובה כמה שיותר מוקדם. עוד דבר כתוב, כתוב אצל המרגלים, כתוב וילכו ויתורו את הארץ. אומר התרגום, התרגום אונקלוס כותב מקום, מה זה? ויתורו את הארץ ויעללון יתערעה. ויעללון אלול. מה המשמעות של המילה אלול? אלול זה מילה בערבית. אלול בראשו של דבר לתור, לחפש. אדם מחפש ובודק במעשים שלו מה שהוא עשה במשך כל השנה, בודק בחודש אלול. זה המשמעות של המילה אלול. עוד דבר יש רמז במילה אריה. אריה זה א', זה אלול, ריש, ראש השנה, י', יום הכיפורים, ה', הושענא רבה. זה הימים שיש בהם ימים שמסוגלים לקבלת התשובה. אצל הקדוש ברוך הוא ארבעה ימים הללו, זה לא ארבעה ימים, אלול זה הכוונה כל חודש אלול. הגאון מווילנה כותב שיש חידוש ככה כותב הגאון מווילנה שראש חודש אלול, כותב שראש חודש אלול מעלתו גדולה מאוד, כמו ראש השנה ויום הכיפורים. אומר, זה שלושה ימים בשנה שמיוחדים מאוד. שלושה ימים שהם ראש השנה, יום הכיפורים, וגם ראש חודש אלול. אז זה קשור למה שאמרנו שהמילה ארגה רמוז בכל הארבעה ימים הקדושים. עוד דבר הגמרא אומרת, אמר רבי אלעזר, שלושה דברים מבטלים את הגזירה. שלושה דברים יכולים לבטל מאדם את הגזר דין. אדם פוחד, מי יודע מה נגזר עליי? שלושה דברים שיכולים לבטל את הגזירה. מה הם? תשובה, תפילה וצדקה. תשובה, תפילה וצדקה. תשובה, בספרים כתוב שתשובה, תשובה זה הכוונה על ידי שאדם חוזר בתשובה, לפעמים זה על ידי טעניות, שאדם מתענה, אדם צם, על ידי זה הלב שלו יותר לב נשבר לחזור בתשובה. תשובה זה צום. התפילה, תפילה זה נקרא קול, משמיע בקול שלו, ישמע השם קול בכי, אדם בוכה, מתפלל לקדוש ברוך הוא, וצדקה זה ממון, אדם נותן ממון. החשבון של השלושה דברים הללו זה יוצא אותו מספר. צום, קול, ממון. קול עם קוף. צום, קול, ממון, שזה תשובה, תפילה וצדקה, בדיוק יוצא אותה גימטריה. צום, זה מספרו 136. קול, 136. ממון, 136. הכל זה אותו חשבון. כתוב בספרים שבזמן הזה, בזמן הזה ראוי לו לאדם להימנע מתענית ולהשקיע יותר בנתינת צדקה. למה? תעניות, אני מדבר לא על תעניות שאדם מחויב בהן. תוספת של תעניות. כי חלילה אדם שמתענה והגוף שלו לא מספיק חזק לסבול את התענית,
על ידי זה הוא עלול להתרשל חלילה בעבודת השם. אם הוא רגיל כל יום לקרוא תהילים, יהיה עייף, יהיה חלש, רגיל ללמוד, יהיה חלש. אז עדיף יותר לאדם לפדות את התענית בצדקה. אם אדם מסוגל להחזיק מעמד להתענות, מה טוב ומה נעים, אם זה לא בא לנו לחשבון דברים אחרים. היו צדיקים שהיו מתענים מטו באב. מטו באב היו צמים עד יום כיפור. עד יום כיפור היו מתענים, בסך הכלי זה יוצא 40 יום. אם אנחנו נוריד לנו את השבתות וחגים שיש לנו, בסך הכלי זה 40 יום של תעניות. היו צעים, היו אנשים יכולים להחזיק מעמד בזה. לא כל אחד מסוגל. אז אדם שיש לו אפשרות לתת צדקה ולפדות את הצדקה, לפדות את התענית בצדקה, בפרט שהחודש הזה, כמו שאמרנו, יש בו חשיבות גדולה בנתינת הצדקה. כמו הרמז שאמרנו, איש לרעהו ומתנות לאביונים, שזה הראשי תיבות של אלול, כמה שאדם ישקיע בעניין הזה של התשובה והצדקה והתפילה לקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, השם מקבל את כל תפילותינו ברצון, נזכה כולנו לכתיבה וחתימה טובה, שנה טובה ומבורכת, אמן ואמן. אמן. זה שאומר, יצא הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ודחר בין אותו נמצות שנאמר, על מה יחפץ למה, צדקו יגדיל תורה ויעדיר.